מה זה בכלל חוק ההסדרים? טוב, אז בואו נעשה סדר בבלגן. חוק התקציב אומר כמה כסף הממשלה יכולה להוציא בשנת התקציב, ועד כמה מותר לה להיכנס למינוס. גירעון. אבל, כדי שיהיה אפשר לעמוד בתקציב, צריך להעביר עוד לא מעט תיקוני חקיקה וחוקים, ומהר. הם, ורק הם, מקבלים free pass, פטור, מהליך מוסדר יותר של חקיקה ולכן גם ארוך יותר. למשל, חוק הקפאת והפחתת דמי הבראה, חוק הפחתת שכר במגזר הציבורי באופן זמני, וחוק להפחתה זמנית בהשתתפות המדינה בתקציב הביטוח הלאומי. את החוקים האלו כורכים ביחד יפה יפה, והם ידועים בשם, ניחשתם נכון, חוק ההסדרים. אממה, יש כמה גורמים שמנסים, בשיטת מצליח, להעמיס על חוק ההסדרים עוד עשרות חוקים שלא באמת צריכים להיות שם. הם, שמלאים בכוונות טובות, אבל לפעמים שוכחים שהם לא נבחרי ציבור. והם, שדווקא כן נבחרי ציבור, וממש ישמחו לדלג על הצורך להסביר, לנמק ולהתגושש על כל חוק בנפרד בוועדות ובמליאת הכנסת, ומעדיפים עסקת חבילה במשלוח מהיר. מנגד, אפשר למצוא את יושבי הראש של הוועדות, וח"כים מהקואליציה ומהאופוזיציה, שלא מוכנים להיות חותמת גומי בפיקוח שלהם על הממשלה. וזה הרי אחד מתפקידיה המרכזיים של הכנסת. ולא נשכח גם את הייעוץ המשפטי של הכנסת. לא סתם אני מתעקשת על הדבר הזה של חוק הסדרים. חוק הסדרים פוגע בכנסת כרשות מחוקקת וכרשות מפקחת. ואז כל מה שנשאר זה רק להשיג את אישור המליאה לתקציב ולחוק הסדרים מצומצם שהוציאו ממנו הרבה עיזים. וזה חוק ההסדרים על קצה המזלג.